אמא. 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 את לא רואה שאני באמצע? אני נוסעת היום להופעה בצפון של זיגי. אמרתי לה שאת לא. מה, וזיגי הוא החיים שלי, את לא מחליטה עליי. אני כן, ואת לא נוסעת בשום פנים ואופן רחוק, לבד. תפסיק לבלבל את המוח, בסדר? אני באמצע, די. אוף, חיים שלי גרועים. היי, אבוש. אני נשארת היום לישון אצל אמא, אז אל תחכה לי, טוב? Love you. אוף, נמאס לי שאת לא מסכימה לי, כלומר, אני הולכת לישון אצל אבא. טוב, חברים, אל תקנו בי. זה מה זה לא פשוט להיות מעריצה מספר אחת של הזמר מספר אחת בארץ ובעולם ובחול. אה, זיגי שלי. אז הוא ממש עוד רגע יוצא להציע לי ניסויים, אז תהיו מוכנים ומעודכנים. חברים, היי, כן, מי היה גם בהופעה ואפשר לקחת איתו טרמפ למרכז? קדימה, חמודים, דברו, דברו, דברו אליי. דברו אליי, מחכה, יאללה. חברים, אני רצינית, כל מי שמגיע לאזור כפר אלון, אני ממש צריכה לחזור הביתה, אז קדימה, אני מחכה להצעות שלכם. טוב, חברים, כמו שאתם רואים, זה עדיין לא קרה, כי זיגי עדיין לא יצא, אז אני נשארת פה לחכות לו עד שהוא יצא. וכמובן, לגבי הטרם, חברים, מי לוקח אותי לבית? מי שלוקח אותי הביתה זוכה בי לאורך כל הדרך למרכז. מוש, אני כבר יוצאת. היי, נועה. היי, דני, אני לא רוצה להפריע לך, אבל פשוט מיקי מסננת אותי בגלל שרבנו, אז רק רציתי לדעת שהיא בסדר. על מה מדברת? אז אם אתה לא יודע כלום, אז סימן שהיא בסדר. טוב, אז רק למשור ללילה טוב, נשיקה ממני. אני לא בבית. היא ישנה אצלך היום. לא, היא לא ישנה אצלי. מה זאת אומרת? היא אמרה לי שהיא ישנה אצלך. מה, אבל לי יודע... אני לא מאמינה. הילדה הזאת, אז איפה היא עכשיו? רק כאן נתקשר אליה. טוב, תעשה לי טובה, תודיע לי מהר. למרות שאני חושבת שאני יודעת איפה היא יכולה להיות. רגע. אוקיי. אם מישהו חוזר לכיוון כפר אלון, אז אני ממש צריכה לחזור הביתה. אז תכתבו לי מי יכול לקחת אותי טרמפ. מיקי, שלא תעזי לנסוע בטרמפ לבד. תגידי לנו איפה את נמצאת ואנחנו נבוא לקחת אותך, ותעשי לי טובה, תעני לי. מיקי, שלא תעזי לנסוע בטרמפ לבד. תגידי לנו איפה את נמצאת ואנחנו נבוא לקחת אותך, ותעשי לי טובה, תעני לי.